ידוע שיש מחלוקת גדול איזה ברכה לברך על האורס. על מה נחלקו חכמינו ז"ל? באמת השולחן ערוך פוסק שעל אורז מברכים מזונות, בורא מיני מזונות. אבל יש ספק אם מה שאנו קוראים אורז כהיום הוא אותו אורז שהיו חכמינו ז"ל בזמן הגמרא קוראים אורז. אולי מה שאנו קוראים אורז אין זה אותו אורז. כי יש הרבה מילים באמת שהיום בעברית אנחנו קוראים לדוגמה טרדין, מה שנקרא ספינאץ' באנגלית. אבל בזמן חז"ל טרדין היה סלק. ויש עוד הרבה דוגמאות לזה. אין שום ראיה במה שאנו קוראים אורז, שזה היה האורז בזמן הגמרא. אבל יש ראיות אחרות, שבאמת מה שאנו קוראים אורז זה אותו אורז, וגם בזמן הגמרא היו קוראים אותו אורז. מה הראיות האלו? תחילת הכל, מי החולק? מי החכם שאומר שאורז אינו אורז? זה באמת דת רשי. הוא אמר בפירושו לגמרא שאורז הוא מה שאנו קוראים דוכן. זאת אומרת, הוא מביא את המילה בצרפתית עתיקה, אבל אנחנו יודעים היום שזה מה שאנו קוראים דוכן. אבל רוב המפרשים אומרים שאורז הוא מה שאנו קוראים אורז, רייז, בלשונות הצרפתית העתיקה ועוד הרבה לשונות, כמו אנגלית, וגם ברוסית הוא קרוב לזה, וגם ביוונית העתיקה, ארוזה, קרוב מאוד, וגם בערבית, המילה אלף, ריש, זין, מה ש... אנחנו קוראים אורס, גם בערבית נקרא אורס. וזה אחד מהראיות שבאמת אורס הוא מה שאנו קוראים אורס. כל כך הרבה לשונות קוראים אורס מה שאנו קוראים אורס. אבל יש עוד ראיות לזה. ואני מצאתי ראיה אחת במשנה במסכת שביעית. זה המסכת מדברת על ענייני שמיטה. ויש משנה שמה המדברת מתי מותר להשקות אורז. ומשתמשת במילה נדירה. זאת אומרת, ממרסים האורז. ממרסים זה כמו נותנים הרבה מים. ולמה השתמשו במילה כל כך לא מצויה? יכולים לומר, להשתמש במילה להשקות, כמו שבאמת המשנה משתמשת בשאר מקומות. אבל זה אחד מהראיות לדעתי שהאורס הוא מה שאנו קוראים אורס, כי האורס צריך מים הרבה מאוד. אם ראית פעם איזה תמונה איך אוספים אורס בשדות, הכל ממורס באמת במים, הכל, כל השדה כיסויה במים הרבה מאוד. ולכן השתמשו חכמינו ז"ל במילה ממרסים. זה לדעתי אחד מהראיות. ויש עוד ראיות לזה, כמו שמביא אחד מתלמידי הגרא, ראיה אחת, שאורס הוא באמת מה שאנו קוראים אורס, רייס, כי בגמרא בבבא מציע מדברת הגמרא באיזה אופן נפסד התבואה, כשאדם לוקח תבואה ומשאיר אותו לאיזה זמן, קצת מן התבואה יפסיד. וכמה? על זה אומרת הגמרא כמה יפסיד הדוכן וכמה יפסיד האורס. ואנחנו רואים שהאורז, מה שאנו קוראים אורז, באמת נפסד בערך כמו שחז"ל אמרו על אורז שלהם. כך מביאים תלמידי הגרא, שהוא בדק את זה והסכים שהאורז הוא רייס. ובאמת אחד מהפוסקים האחרונים של אשכנזים, ערוך השולחן, בעל ערוך השולחן, רבי חיל מיכל אפשטיין, אומר ש... כבר נתברר ב,
בלי שום ספק שאורז הוא רייס, הוא מה שאנו קוראים אורז. ולכן רוב בני אדם היום אומרים ברכה מזונות על אורז, אף על פי שחסידים ובפרט חב"ד באמת גם היום אומרים שהכל על אורז מפני הספק, ומהדרים לאכול אורז רק בתוך הסיודה של פת. זאת אומרת, כשאומרים ברכת המוצא על הפת, אז יכולים לאכול אורז, אבל בלי פת משתדלים שלא לאכול אורז כלל.